הימים האלה סביב העצרת השנתית ב-4 בנובמבר בכיכר הם זמן טוב לברר לאיזה שלום מתכוונים האנשים שמדברים כל השנה בשמו של מחנה השלום. זה אחרי שכבר קיבלנו בהכנעה את העובדה שהמושג הזה, מחנה השלום, מייצג רק צד פוליטי אחד, כאילו שהצד השני מורכב כולו מאנשים שקמים כל בוקר ומייחלים לרגע שתפרוץ מלחמה. זה ויכוח ישראלי ישן ונודע על האמת גם קצת מתיש, ובכל זאת, השימוש הציני הזה לפעמים במושג מחנה השלום מדהים בכל פעם מחדש. שלום, מסבירים לנו, שלום עושים עם אויבים, גם עם כאלה שיש להם דם על הידיים. הנה, כדי להצדיק את האמירה הזאת, אנחנו עדים מדי פעם למפגשים כאלה של אנשי מרץ, לדוגמה, ברמאללה, עם אבו מאזן. נדבר איתו כי צריך לעשות שלום. אז לאיפה נעלמת השאיפה האנושית הזאת? שלום, פיוס, לא כשזה נוגע לשלום עם ארכי-טרוריסט כמו אבו מאזן, אלא כשזה נוגע לאחים שלך, לבני עמך, שיש לך ויכוח אידיאולוגי עמוק איתם. איך זה שאותם אנשים בדיוק שמוכנים להיפגש עם פלסטינים, בהם גם כאלה שעסקו בטרור נגד ישראל, מתגלים כקיצונים ובלתי מתפשרים כאשר מדובר בבני עמם? הנה מה שכתב חבר הכנסת מוסי רז על אסתר ברוט, המתיישבת מאופרה, שהייתה אמורה לשאת דברים אמש בכיכר. בעקבות דרישתנו, המתנחלת שאמרה שרצח רבין היה כתוצאה של הסתה מימין ומשמאל, לא תנעם, הכיכר ניצלה מנאום הסתה, המסיתה תישאר בבית. זה בהמשך לפוסט הזה של יושבת ראש מרץ זהבה גלאון שכתבה אחדות לא תודה, כלומר אפשר לדבר עם אויבים, עם מחבלים, עם רוצחים, אבל ימנים? מה פתאום? ואם אתם רוצים את הסיבה בצורה יותר מפורשת, אז הנה הפרסומאי אודי פרידן, די לגמגום, הימין והרבנים רצחו את רבין. נתניהו היה, שמע, עודד, הוביל, והערב בעצרת רבין, הוא ושרה בשופינג בלונדון עם רגב. פיוס אלק, לא, הביתה. ואלה רק כמה דוגמאות של מי שרואים עצמם כחלק ממחנה השלום. איזה אבסורד. אז אם אלה הדברים, מה הפלא שזה מה שהיה אמש בכיכר, כאשר על הבמה מדבר ראש מועצה, שהוא רחמנא ליצלן, גם ימני וגם מתנחל. יחד וזאת עלינו לישון, קצת שומרים על האחדות, ואין עם החנאות, בחברה שחיים בה, אנשים המחזיקים בדעות שונות ומגוונות. ביהודה ושומרון חיים היום חצי מיליון אזרחים ישראלים. בוז בכיכר. במפלגת העבודה כבר הכריזו שלקראת השנה הבאה ייקחו על עצמם את ארגון העצרת השנתית ב-4 בנובמבר, ואולי עם כל הכאב זה הפתרון, שתהיה עצרת שמוגדרת מראש כעצרת פוליטית, כזאת שאנשי ימין לא ידברו בה, ומכאן שגם לא יקראו לעברם קריאות בוז, אז אחר כך ידברו על הקרע, השיסוי והימין והרבנים שרצחו, ועל מחנה השלום שמוכן לעשות שלום עם אויבים, אבל לא עם אחים.